תאריך גיוס 25 ליולי. אמן. להצטייד בלבנים, גופיות, גרביים, ביגוד חם. מאוד ספציפיים בדרישות שלהם, תדע לך. תראי, אתה יודע אם אתה מסוגל בכלל? זאת אומרת. לא יודע, מסוגל לראות בנשק כזה. תראה, זה דבר שאני קונה עליו מאז ומתמיד. סך הכל לא חידשו לי יותר מדי מהמכתב הזה. מה רק תאריך? מה איתך? אני לא יודע, אני רוצה לעשות התנדבות או משהו כזה, כן? שאני מסתכל על העם שלי והמצב שלו פה, וכל מה שאני רוצה לעשות זה לברוח מפה. אז קח לך איזה שנה שנתיים, נקה את הראש. איזה נקות את הראש? יש לי את המשפחה שלי על הראש. אז מה אתה אומר, אולי בכל זאת נעשה איזה טיול? מה אני אסביר לך שעה, אחי? לא יכול, אין, אין. אנחנו לא מדברים על אותו טיול. מה זה? Thank you.
בנה? מאמין אותי. לא תבזבז כעת את ההזדמנות להגיע לסיכום העסקה, וכתוצאה מכך אני אוכל סוף סוף להגשים את חלומי ולהשתחרר. כל פעם שיחזור ליום הזה תעבור בצמרמורת. גם עכשיו. השקט של היער רק מכניס אותי יותר לאיקון. תמיד נראה לי שהעצים יודעים משהו שאני לא יודע. אחרי דבר כזה אתה יושב לבד ומסיק מסקנות. מצד אחד, חסן הוא כמו אח שלי. מצד שני, אחים שלי ואחים שלו לא כל כך מסתדרים. אז אני מסתכל יום אחרי יום על המציאות וחושב שזה גדול עלינו. אבל אז אני רואה את חסן. ומספיקות לנו 5 דקות בשביל להבין שזה קטן עלינו. אתה לבן, אני שחור, אני חשוך, אתה באור שמחמם כמו אמא ושדואג לך. אתה קטן, אני גדול, אני רוצה, אתה יכול לרקוד לצעוד קדימה, להיות שלם בין אנשים. ואולי יבוא יום ונהפוך שווים, אתה תהיה לי נחל ואני לך ימים, ונזרום ביחד עד אין סוף, שנייה לפני שקו החוף מגיע.